שלום, כאן צחי קומה, הקברניט שלכם להיום. להדק חגורות, ליישר מושבים, קונקשן מדיוטי, פתיח ומתחילים. נכון! מי זה? מה נשמע? מה קורה? יואו, איזה כיף! לאן את טסה? אני למלדיבים, ואתה? אין לך בושות, אורנה. לא, אין לי. אני שכחתי את הבושה בבית. מוכנה לקונקשן? בסדר, אני נולדתי לקונקשן. יאללה, בואי. יאללה, בוא, אחריך. רגע, מה קנית? מה קנית? תחושת החופשה שלך מתחילה כבר כאן בדיוטי? תחושת החופשה שלי מתחילה במונית, בדרך לשדה התעופה, לבן גוריון. כשאני מגיעה לדיוטי פרי, אני כבר ממש, אסקיוז מי, זה ממש ככה. איזה חלק של הדיוטי את הכי אוהבת? אני אוהבת החלק של הממתקים. אבל כמוני, אבל כן, כי זה קונים 3, מקבלים 5. התימניות, צצה לה כאן. אני כאילו מרגישה... 3+1, 2+6. אני חושבת שאני דופקת המערכת. כן, ברור, ברור. אני יוצאת עם שקיות של... לגמרי. שקיות של ממתקים, איזה חוויה. בואי אני אתגר אותך קצת. אני זורק לך עכשיו איזשהו תיק גב. למלא אותו? 3 דברים שאת חייבת להכניס לשם. אתה נכנס לתיק גב? ברור. ברור? כן? פטיט, פטיט, קטן. זה תיק גב, טרולי. מכניסה אותך ואתה תביא איתך 2 דברים ואני בטוחה שאנחנו נסתדר. סגרנו. בטוחה. כמה הטלפון הסלולרי הוא חלק מהחופשה שלך? מה יש לך? תגיד לי, אתה נורמלי, אני כל היום הטלפון. יש קליטה? אין קליטה. מה הווי-פיי פה? סליחה, אסקיוז מי, what is the wi-fi here? את לא מנסה להתנתק קצת? אתה יודע, חופשה. לא מספיק שבטיסה, שהיא בין 3 שעות ל-13 שעות, אני מנותקת? תגיד, אתה נורמלי, אני חייבת לנהל את המדינה, אי אפשר בלי הטלפון. הזמת. פעמים שיחקת אותה ישנה במטוס ולא ישנת בינה. פרה, אני מאלה שסופרות את הברגים במטוס, אני לא ישנה דקה. לא מבינה את אלה שנכנסים למטוס, עושים ככה, ואומרים, ניו יורק, לוס אנג'לס. לא, כל דקה עוברת עליי, אני מגיעה עם עיניים שרופות, השיער ככה, עצבנית למות. ובג'טלג של יומיים עד שזה מסתדר. אורנה, את מאלו שמחכים לקרוז שיקרא להם, או שאת מדייקת לטיסה? כפרה, בייבי, המטוס שלי מחכה. ביי. זוהי קריאה אחרונה לנוסעת אורנה דאץ. את מתבקשת לסור בדחיפות לשער יציאה סי אחת.